להאמין איזו אפליקציה הורדתי לאייפון. למה שאני לא אאמין לך? למי אני אאמין אם לא לך? עזוב, בוא תראה איזה דבר מגניב יש לי בטלפון. אוקיי. תגיד משהו מצחיק. למה? אני מראה לך משהו, תגיד משהו מצחיק. אוקיי. מצחיק אירוני או מצחיק קוריאה? לא משנה, משהו מצחיק. אוקיי. זה חייב להיות משהו מקורי או שזה יכול להיות ציטוט של מישהו אחר? מה שאתה רוצה. אוקיי. זה חייב להיות משהו שכולם מכירים או שזה יכול להיות דבר כזה שאני אגיד אחרי זה, היית צריך להיות שם בשביל לצחוק? בוא תעשה שתף פעולה, אני מנסה להראות לך משהו. אוקיי. מה אני צריך לעשות, תזכיר לי? להגיד משהו מצחיק. נכון. כמה שפנים צריך בשביל לסובב גמל? כמה? שנייה. עזוב, בוא נעשה את זה לבש. קבל. מה? זה גדול! תגיד משהו מצחיק? הריצ'רד שלך פתוח. לא באמת, הריצ'רד שלך פתוח. וואי, זה גאוני! מה גאוני? טוב, זה לא זמן לצחוק עם עכשיו. קראתי את ההורוסקופ שלי והולך להיות לי יום נורא. הם ממליצים לי לא לצאת מהבית. אז למה אתה בחוץ? קראתי אותו כבר אחרי שיצאתי. ברור, אין לך מה לדאוג. זה הורוסקופ מתגשם רק עם מאמינים בזה. זה כמו אנשים שמדברים מהבטן. אין לך מה לפחד. אבל כתוב פה. גם כתוב פה שזאת וזאת, זאת אותה אחת לפני ואחרי. נו. תסתכל, זאת בכלל סינית. זה המוזם. זאת תחזית רצינית, זה לא סתם איזה חוסר מזל עם המין השני. מדובר פה בסכנת נפשות ממש היום. מה, תקריא, תקריא. מרקורי בנסיגה. יהיו זהירים בכספים, בחציית כבישים, יימנעו ממגע עם חפצים חדים, בני משפחה כועסים, אויבים מן העבר, אנשים בכלל, כלי זכוכית, בקיצור, קשתים אל תצאו מהבית. ברור, אתה מזל שור. באמת? התבלבלתי? כל הזמן הזה אני קורא הורוסקופ של מישהו אחר? מה זה יכול להיות? למה אני קורא מזל קשת? מי אני מכיר במזל קשת? אני! בואו! אל תצא מהבית, הולך להיות לך יום נורא! זה שטויות, אני לא מאמין בדברים האלה. זה ארון דלתות? זה לא דלתות, זה לוקר. כולל דלתות של לוקרים. קיצרתי מקודם. אוו! חפצים חדים! די עם זה כבר? די עם מה? הוויץ החדש של שמוקלר. לא, הייתי בטוחה שרדיו שמוקלר הספיק לו. שלום לכולם ולילה טוב, אתם מאזינים לרדיו שמוקלר. ואיתנו על הקו אלישבע שרון. בוקר טוב, אלישבע. בוקר טוב. כבר חוזרים אלייך. לפני הפרסומות דיברנו עם גבע בר שישת. גבר שהתלונן שחם לו. במטבח. וכעת נקשיב לקמצתי. אוי, לא, זה מה שכל היום זה ייקח עכשיו? זה במקרה הטוב. תגידו, משהו כאן שווה הזמין? למה? הוא היה מורה של ספרות בתיכון. לא צחוקים, מה זה, מה קשור עכשיו? אמרת לו שלום? אמרתי, אבל לא ענה. מה עשיתי שלא זוכר אותי? שם לי. מה זה, מה קרה לך? חלקתי על קקה. אתה בתור? בתור לפגוש אותך. ומי אחרון? אני מניח שאני. טוב, אז אני אחריך? אחריי, מצדדיי, מלפניי, מתחתיי, מעליי, מה שבא לך? אני תמי. אני דנדן, אבל את יכולה לקרוא לי דנדן של תמי.
אז תשמור לי. תשמר לי את הערב לדייט. דנדן, אתה יכול בבקשה להביא לי נייר? בכיף, חמודונת. הכל בסדר? עוד הפוך אולי? לא, תודה. הכל בסדר. גדעון, נכון? אנחנו מכירים? אלי. אלי שבע שרון. אלי? שבע. אולי אתה זוכר אותי בתור אלי שבע. אלי. כן. אתה יודע לך שאתה מורה שהכי השפיע עליי בחיים. בזכותך אני נשארתי בתיכון ולא עברתי לאקסטרני. בזכותך אני הפסקתי לגנוב מכוניות. תקופה, הייתה לי איזה מידע אחת או שתיים מאז. זה לא אשמתך, זה לא משנה. לגמרי בזכותך, אני הבנתי שאני יודעת לשיר. כי היה את השיעור הזה שאמרת שלכולם יש כישרון, ולחלק מהאנשים אפילו יותר מאחד, ועד אז אני הייתי בטוחה שאני יודעת רק לפתוח בחירות עם הלשון. אני כבר שנים אני מחכה להזדמנות להגיד לך תודה, אז... תודה, תודה רבה לך. זה תמיד מחמם את הלב לפגוש תלמיד שהשפעת עליו. תודה, אלינו. אלי שבע. אלי שבע, כן, סליחה. אלי שבע נתניהו. אלי שבע שרון. שרון. שרון, נכון. איך מושג מי אני, נכון? לא. בואו, אתה לא מאמין מה קרה לי עכשיו. אתה אוכל את זה? אני עומד בתור לשירותים, נעמדת לידי בחורה יפה, מקסימה, חכמה, מריחה טוב, יש רק עניין אחד. מה? יפה בעמידה. מה זאת אומרת? שהיא עומדת ומהממת. יושבת, חושך. אתה בטוח? שנייה אחת אני עומד בתור לשירותים עם אשתי לעתיד, רגע אחרי זה אני רואה אותו יושבת על האסלה. אולי זה לא סתם הישיבה, אולי זה ישיבה על האסלה. זה לא אסלה. זאת הישיבה? בטוח. שהיא עומדת? מהממת. יושבת? קטסטרופה. ואם היא עומדת לידך? מאיפה הוא מצא את הלועצת הזאת? בישיבה. מה עושה עם הפטושה הזאת? בעיה. תמי, תכירי, זה שמוקלר, תמי. נעים לי מאוד. לא אמרתם שאתם הולכים לסרט, חבל שלא תאחרו. נכון, כמו מוכר. ברוך שעשו לבחורה הזאת לשבת בחיים. אני מקווה מאוד שהיא באה עם נעליים נוחות. אני מוריד לך את הריבה מהמשכורת. אוקיי, גדעון, תתרכז, אוקיי? אולי הבלון זרק אותך לכיוון אחר, אבל ככה נראיתי בתיכון. אלי שבע שרון, תסתכל טוב. עולה משהו? נשמע מוכר. רק זו שהתחתנתי עם הסגן מנהל, אני הייתי בחתונה בקיסריה. לא, זה מאירה, אז... ואת? אלי שבע שרון. נטע מגן? אלי שבע שרון! אוקיי, זאת נופר, ישבה לידי כל התיכון. אתה עושה לך משהו? אלי ונופר, תפסיקו לפטפט שם! נופר ברנע! זאת האישה שלי, ואני רוצה שכולם יראו אותה. נו, אז איך עם היום הנורא שלך? אין לי יום נורא. סתם צירוף מקרים בלי קשר להורוסקופ. גבעה, בעל הבית שלך קפץ קודם, לא רציתי להפריע לך, הוא... פינה אותך מהדירה, לא שילמת שכר דירה חודשיים. דברים שלך כאן. צירוף מקרים? אמרו לך לא לצאת מהבית, באת לעבודה. כמעט נהרגת בחמש דרכים שונות, אין לך איבר אחד בגוף שלו פצוע, ועכשיו גם אין לך בית לחזור אליו. זה צירוף מקרים ותו לא. אני שמח שזה קרה, גם ככה סניתי את הדירה הזאת.
מה, בשביל מה אני צריך ארבע קירות לחזור אליהן? יש לי את כל מה שאני צריך בשנת שמידנים האלה, בייבי. גבע בר שישת? אני שואל. עיריית תל אביב, לא שילמת דוחות מ-2005. אנחנו צריכים להקל לך את הדברים. מה, אבל זה כל מה שיש לו. מה זה המוזיקה הזאת? זה מקריב. אוקיי, את מתן בן צבי אתה זוכר, נכון? ודאי, שלום מתן, מה שלומך? עכשיו שימו לב. ככה התחיל כל בוקר. משהו? מצטער, כלום. אחות לא אה, איפה הייתם? סתם, בילינו, יום כיף. כיף, אני מתשת. אנחנו על הרגליים שעות. איפה הייתם? הלכנו לאכול במסעדה מדהימה. שלא היה במקום? אז מה, לא היה לנו אכפת. המסעדה הייתה כל כך טובה שאכלנו בעמידה. איפה זה? בבת ים. לא רחוק. הלכנו ברגל. לא חזור? לא, חזרנו באוטובוס. בעמידה, באוטובוס ריק. לא, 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 אל תשבי פה. כי הכיסא הזה לא נוח. לא נורא. היא חרבנה פה ציפור. שטויות, ירד בכניסה. תמי, אנחנו צריכים לדבר. טוב, בואו, ניג'סטה עם זה. תמי, תרשי לדבר בשם שנינו. אני מרגיש שזה רץ מהר מדי בינינו. אני לא מרגישה ככה. בגלל זה אני מדבר בשם שנינו. אתה נפל ממני? בואי נקרא לזה פרידה הדדית. אוקיי, חבל. שנייה, רגע, רגע, רגע. לאן את רצה? נפל. לא חבל. לא, לא, לא חבל, ביי. שנייה, רגע. זה בסדר, ביי. אידיוט. אתה אוכל את זה? בואו, תשאל לדבר בשם שנינו. כל הסיפור הזה מתחיל להימאס קצת. מה שאתה אומרת? נכון שיש דברים שאנחנו גם אוהבים, אבל הם נמאסים עלינו? כמו מה? כמו הצחוקים האלה שאתה שם כל הזמן. אוקיי, לא חייבים צחוקים. לא יודע, בואו, כל האפליקציה הזאת גורמת לך לראות קצת בטול. אני לא בטול. מלצר? יש פה מלצר? אפשר לקבל חשבון בבקשה? שנינו מאותו הכפר, אותה קומה, אותה בלורית שיער, אותו חיתוך דיבור. מה יש לומר? הן אנחנו מאותו הכפר. משהו? מצטער, אבל אפשר לקבל חשבון? איך זה יכול להיות? אתה זה שבחרת אותי לכל הטקסים. אתה אימנת אותי! כל מה שאני היום זה בזכותך! כן, האמת שאת מקריאה יפה מאוד. כי אתה לימדת אותי! אני שבע שרון! מי? אני לא מצליח לדלות שום זיכרון שלך. מתן, שרת יפה מאוד. תודה, מורה. אתה יכול לקרוא לי גדעון. שמוק, תביא לי את זה. תביא לי את זה. אני לא רוצה. גב, גב, אני פה, חיפשת אותי? מה קורה פה? ברו, כדאי שתשב. ברו, אנחנו אומרים לך את זה כי אנחנו אוהבים אותך. אתה עבד של הדבר הזה! אתה פוגע בכל מי שסביבך! אתה פוגע בעצמך! הצחוקים האלה הפכו אותך לבן אדם בלתי נסבל! אתה גם חופר, בלי קשר. תן לנו את זה. לא. זה לטובתך. אני אפסיק, אני יכול להפסיק מתי שאני רוצה, אוקיי? אז תוכיח.
חזק? אתה לא צריך את זה. זאת חולשה. נכון, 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 אני לא צריך את זה. אני לא צריך את זה, שמוקלר, אתה לא צריך את זה, אני לא צריך את זה! באמת יש לך יום נורא. איך לא ראית השעוגה הזאת בדרך לפרצוף שלך? אפשר? את המלצרית שלי? אתה צוחק עליי? בקשר למה? שתדעי שאני אזכור אותך עוד 15 שנה מהיום. כמה אתה חושב שלי? טוב, לפחות סידרת למורה חפינה. נראה לי נופר הולכת לחגור. נופר? נופר מתן. עשיתי גדעון אאוטינג בגיליון האביב של עיתון בית הספר בסוף י"א. את כתבת את המאמר שהפך אותי ללעג ולכלס בבית הספר? את אלישבע שרון? כן. אלישבע שרון? אתה זוכר אותי? ברור. גדעון בארון מאת אלישבע שרון. מה שלומך, חמודה? טוב לראות אותך. מה שאתה מזהה אותי? שנים. כן. אלי שרון. מה שלומך? מעולה. אני עובדת פה. מה? מה איתך? כרגיל, בבית הספר. מה? איך פה? מעולה. מעולה. יופי. אני לא מבין מה הסיכוי שתתיישב על שיח צבא. צירוף מקרים, אני אומר לך. שמוך, אתה יכול לתת לי היום במקס ספיישל על אליזה דושקו? כבר יש לו עוד אחד, לפני שבוע הקלטתי. כן, כנראה יש עוד אחד. חתיכת סיפור יש לו אליזה הזאת. צפויים פקקים בחג. איזה חג? יום העצמאות. זה לא היה כבר לפני שבוע. בסדר, כנראה יש עוד אחד. אני מבין מה זה אומר? יש עוד יום חופש! אידיוט! זה הרוסקופ הלא נכון, זה עיתון שלפני שבוע! אני לא מבין. זה אומר שהכל היה צירוף מקרים, כמו שאמרתי! יש לי יום נפלא! גבע, אני לא יודע איך להגיד לך את זה. אני מאוד שמח שאתה נמצא ליד החברים שלך. כרגע קיבלתי טלפון מאמא שלך. הסבתא שלך נמצאה ללא רוח חיים בדירה שלה לפני שעה. מה? כן, השכנים מצאו אותה לפי הריח. היא שכבה שם ללא רוח חיים שבוע. מערב יום העצמאות. מצטער, זה מתבקש. לא, לא! איזה יום נורא. את מדברת? אני מרגיש שמשהו השתנה. היו ימים שהכל היה מלא צחוק ושעשוע. ומגינה ושמחה. זה כבר לא יהיה ככה יותר. אתם לא מבינים מה קרה עכשיו? סבתא שלי הורישה לי את הדירה שלה, יהיה לי איפה לגור הלילה, יהיה בסדר! מה זה? עשתו את זה בשבילי? ממש מרגש. מה יש לך? תמי הייתה כל כך הרוסה מהפרידה שהלכה ברחוב, לא הסתכלה ודרסה אותה משאית זבל. עם קביים עד המפסע. חודשיים לפחות, היא לא יכולה לשבת. אתה אוכל את זה? Can it be?
That I can see, it's just my fantasy.